אוקיי, מעולה, מה שלומכם? מצוין, תודה רבה. ענוג. קודם כל, ממש תודה שהצטרפתם, מיכל וניצן ועומר, תלמידים ממכינת ספטמבר, שבאו לספר לכם על התהליך, על הקורס, על הבחירה של האוניברסיטאות. אני רק אצא פה מהשארינג, שנוכל לראות אתכם. מי מתחיל? מיכל, ספרי לנו. אז קודם כל, קורא לי מיכל. אני עכשיו סיימתי את המכינה מכינת ספטמבר. אז ככה, על המכינה. אני חושבת שזה באמת מכין אותך. אני לא אשקר, אני לא אגיד שזה קל. זה הרבה ללמוד, זה הרבה דרוש מכל אחד, באמת רצינות והשקעה. לא משנה כמה יביאו לכם את החומר, כאילו, ממש ככה. בסופו של דבר, מי שצריך ללמוד אותו ובאמת להשקיע, זה רק התלמידים עצמם. ואני חד משמעית יכולה להגיד על עצמי שלמדתי הרבה. הצוות מדהים, באמת, כאילו מורים שזה הכי לא מובן מאליו, בכל שעה ביום, בוואטסאפ, כאילו זמינים לכל שאלה, לכל דבר, באמת מביאים את התנאים האופטימליים ללהצליח וללמוד, ואני חושבת, לפחות זו דעתי, שצריכים לנצל את זה. אני ניצלתי את זה לגמרי, את הפלטפורמה הזאתי, ואני חושבת שזה גם באמת יכין אותנו. דיברתי עם אנשים שגם סיימו את המכינה ולומדים כבר שנה שלישית ורביעית, לדוגמה בצ'ארלס, והם אמרו כמה שהמכינה באמת הכינה אותם גם אחר כך. אז אני עוד לא יודעת את זה על בשרי, אבל לפחות זה מה שגם אני שמעתי, ואני יכולה להגיד שעד עכשיו באמת אני מרגישה שאני יודעת את החומר טוב, ואני ממש שמחה שבאמת נרשמתי למכינה. ולמה נבחנת ולמה התקבלת? אני נבחנתי לצ'ארלס 1, לצ'ארלס 2 ולפלצקי, והתקבלתי להכל. ולמה תלכי? אני עדיין לא יודעת לגמרי למה אני אלך. כרגע אני מתלבטת בין צ'ארלס 1 לפלצקי, אבל אני קצת נוטה לצ'ארלס 1, ונראה מה יהיה. תודה רבה. תודה שהצטרפת, נטע. אחרי שתציגו את עצמכם, ניתן לאנשים לשאול שאלות, כמובן אם יש להם. עומר, ספר. טוב, שלום לכולם. אז אני עומר, אני הגעתי למכינה גם אחרי סשן פסיכומטרים כאוב, והחלטתי לשים סוף לסיפור. הגעתי למכינה, נרשמתי ככה ממש כמה ימים לפני שהיא התחילה, בהחלטה די חפוזה, ופשוט צללתי פנימה. אולי תתברר כהחלטה הכי טובה שלי בשנים האחרונות. אז המכינה פשוט מדהימה, באמת חוויה מדהימה. זה להיכנס למשהו שהוא מעבר כמה שעות ביום של ללמוד, זה ממש כאילו להיכנס לתקופה שזה כל מה שאתה עושה, ואתה מתעסק בקבלה לאוניברסיטה. אני חושב שהפלטפורמה הייתה יוצאת מן הכלל, זה מעטפת ענקית שקשה אולי לתאר אותה עכשיו בזום ובמצגות, אבל זה ממש פלטפורמה שעוטפת אותך, מצגות ושיעורים ותגבורים וזום ושיעורים פרונטליים, וממש מכל הזוויות. זהו, מעבר לזה, אני חושב שכל מי שנכנס לזה ובאמת רוצה את זה, בסוף יגיע לאוניברסיטה שהוא רוצה, אבל זה דורש השקעה. אני חושב שמי שמחליט להיכנס לזה, שידע שהוא נכנס למשהו אינטנסיבי, משהו שדורש מאוד. אני חושב שזה דרש ממני הרבה יותר מהפסיכומטרים. אני חושב שאם היום הייתי הולך לעשות פסיכומטרי, היו לי כלים שקיבלתי במבחינה שלא היו לי לפני זה. וזהו, היה באמת מדהים, אני ממליץ לכולם. לא תתחבטו. ולמה התקבלת? ניגשתי לצ'ארלס 1, 2 ופלצקי, התקבלתי לכולם, וכנראה שאני אלך לצ'ארלס 1. שואלים אתכם, האם היה לכם קשה מבחינת השפה, ההתמודדות עם המצב ובחיים החדשים, והאם מומלץ להירשם לקורס שפה? אז אני גם אגיד מילה על הקורס אנגלית, אם כבר העלו את זה. אני עשיתי את הקורס אנגלית, אני מגיע מרקע שיחסית יצא לי לדבר באנגלית, דיברתי בצבא באנגלית, העברתי שיעורים, בכל זאת נרשמתי לקורס אנגלית. אני חושב שמי שלא מרגיש 100% בטוח עם האנגלית שלו, זה שווה את זה, שווה את העוד חיזוק הזה בשביל להיות בטוח, כי המבחנים הוורבליים הם לא פחות חשובים מהמבחנים העיוניים.
הקורס הוא נעים מאוד, כל מי שמתבייש וקשה לו לדבר מול קהל או לדבר באנגלית, אז שיהיה רגוע, אווירה מאוד נעימה, פתוחה, בסוף כולם נפתחים ומדברים, וזה עושה שיפור משמעותי בהכנה למבחנים הוורבליים, ל-MMI, אז אני מאוד ממליץ. מבחינת השפה, באופן כללי של השפה של הרפואה, אני חושב שקולטים את זה לאט לאט, כאילו זה, בסוף זה אנגלית, אין מה לעשות, זאת השפה ומתרגלים אליה. אז לא נראה לי שפה. היי עומר, אני כמוך במאבק על הפסיכומטרי, באיזה מועד ואחרי כמה שנים החלטת להתחיל את המכינה? אז אני בן 24, הייתי גם כמה שנים בקבע, עשיתי סך הכל 3 פסיכומטרים, עד שבסוף הבנתי שזה לא שווה לי להמשיך להילחם. יכול להיות שגם בסוף הייתי מצליח, אבל לא בטוח שזה שווה לי את הזמן. אפילו הייתי כבר יחסית קרוב, אבל הבנתי שיש שלב שצריך לעצור ולדעת שצריך להתקדם. זהו, אני לא מתחרט על זה בכלל. אני מאוד שמח, אני חושב שאני לקראת חוויה מדהימה. זהו. אני רוצה להוסיף משהו על מה שעומר אמר. גם אני עשיתי פסיכומטרים, לא עשיתי הרבה, אני לא אשקר, וכאילו גם קיבלתי ציון סבבה, אבל אני חושבת שההבדל בין המכינה לבין פסיכומטרי, שפסיכומטרי יש מנקודה מסוימת, ואני חושבת שמי שעשה הרבה פסיכומטרים, הוא עבר את ה-700 ומשהו, מכיר את זה, שמנקודה מסוימת אתה מרגיש שהמזל משחק פה תפקיד גדול, ופה אין את העניין של המזל, פה אם אתה לומד אתה תצליח לעבור את המבחנים. אין פה את העניין שזה יחסי, או שמדרגים את הכי גבוהים ולוקחים רק אותם, והציון משתנה. הציון זה משהו אחיד, ואני חושבת שזה נותן לך סיכוי הרבה יותר טוב, גם בתור נפגעת פסיכומטרי, אז אני ממש ממליצה על זה. כמה הגעת בפסיכומטרי, מיכל? 714, ועשיתי אחד, אבל... כן. לכמה אתה הגעת, עומר? 670. אם לא הייתי תלמידה טובה בלימודי התיכון, והשלמתי לאחר מכן, האם יש לי סיכוי להפוך לרופאה? האם יכול להיות פער בעקבות כך? אני רוצה רק להגיד מנקודת המבט שלי, שהיו לי עם השנים הרבה מאוד סטודנטים שהיו די חלשים בתיכון. יש לי שתי דוגמאות מצוינות של שני סטודנטים שאפילו כתבו על זה פוסט מאוד מרגש בפייסבוק, ותיארו את עצמם כתלמידים מאוד מאוד חלשים ותמיד קטלגו אותם כתלמידים המופרעים של הכיתה. שניהם היום פלסטיקאים, אחד מהם בצפון ואחד מהם בתל אביב, מאוד מאוד מצליחים. זהו, אני באמת חושב שלכל בן אדם מגיעה הזדמנות שנייה ושלישית ורביעית, ואין שום סיבה שהתווית הזאת שיצאתם איתה מהתיכון היא תהיה זאת שתכתיב לכם את החיים. ככה אני רואה את זה, ככה ראיתי את זה תמיד. ניצן, ספרי. היי לכולם, אני ניצן. אני אשתדל לא לחזור על חברים שלי, אז אני אגיד שבאמת מבחינתי מה שהיה חשוב זה למצוא את המכינה ומשהו שיכווין אותי, זה באמת א' כל כיתות קטנות, היינו בכיתה בין 20 ל-25 תלמידים, מרגישים ככה בנוח באמת לשאול שאלות, ומעודדים אותך לשאול כמה שיותר, ואין שאלה מטומטמת, ואורי כל הזמן אומר, אתה שואל אותו אפשר שאלה מטומטמת, והוא אומר, אין דבר כזה שאלות מטומטמות, ובאמת מרגישים בנוח לשאול את מה שרוצים, שכדי להבין עד הסוף, ומעודדים לשאול שאלות וכמה שיותר. עוד משהו, זה עזרה בהכוונה של לימודים, ואני אענה על זה גם בהקשר של השאלה ששאלו בצ'אט. יש באמת עזרה מהמכינה, ממש לדעת איך לסדר את הלו"ז של הלימודים, כדי מה ללמוד בכל יום לפני מבחנים, מה ללמוד לפי שעות, איך לחזק נושאים שקשה לי ונושאים שאני צריכה לעבוד עליהם יותר, וזה באמת משהו שאתה רוכש תוך כדי המכינה, והכלים של המכינה נותנים לך באמת כאילו להתקדם עם זה ולרכוש את הכלים הזה, ופתאום אתה מתחיל מנקודת פתיחה של אתה לא מצליח לזכור את הדברים הכי פשוטים, ומסיים את המכינה וזוכר מיליון חומר, ואני יכולה לדפדף במחברת שלי, לקחת איזה עמוד, לפתוח איזה עמוד ולזכור אותו בעל פה, וזה באמת בזכות הכלים שנותנים במכינה. זהו, באמת יש גם את העזרה כמובן, המורים הם צוות מדהים, הם זמינים לכל השאלות, נמצאים בקבוצות בוואטסאפ, ותמיד עונים בשעות לא שעות ובימים לא ימים,
וזהו, אני ממש ממליצה. תודה. נטע, ספרי. אז אני גם הגעתי אחרי מסע של לנסות להתקבל בארץ, אחרי כמה פסיכומטרים, אחרי עוד הוספתי 5 יחידות בעוד 2 מקצועות, ניסיתי להתקבל בארץ, זה נמשך בערך שנה, שנה וקצת, ואז הבנתי שאני לא רוצה להגביל את עצמי בגלל 20 נקודות בפסיכומטרי, אני רוצה להתחיל ללמוד, גם אם זה אומר בחול. התחלתי לחקור על כל המכינות, שאלתי אנשים, קראתי באינטרנט, ובאמת, אני אומרת לכם בלב שלם, אין מכינה יותר מקצועית מהמכינה הזאת. מן הסתם שלא הייתי באחרות, אבל הרמה המקצועית שנותנים לך כאן, המורים שהם לא סטודנטים, אלא באמת כאילו אנשים מבוגרים שכבר יודעים מה הם עושים, לימדו את החומר במשך שנים, מעבירים אותו בצורה ברורה, גם בעברית וגם באנגלית, למי שתחל יותר קשה, מעבירים הכל בשתי השפות כדי שהכל יועבר בצורה הכי מובנת, הכי טובה, הכי מעמיקה שיש. יש אתר מטורף עם סרטונים ומצגות. המורים, כמו שאמרו כאן כבר החברים שלי, תמיד זמינים לשאלות, לדברים. וגם הצוות במזכירות, כלומר, אפשר תמיד לשאול, לברר, כשיש את כל הלוגיסטיקה של ההרשמה. זה משהו שבהתחלה טיפה מפחיד את כולם, רגע, מה, ואיך עונים על הכל, מלווים, עוזרים, מהדבר הכי קטן עד הדבר הכי גדול, וזה סופר משמעותי, אני באמת לא חושבת שאפשר לקבל דבר כזה במקום אחר. אני אומרת את זה כי אני באמת ממש ממש מרוצה ממה שקיבלנו כאן, זה רמה מאוד מאוד גבוהה. וחששתי מזה בהתחלה, כי יש כל כך הרבה מכינות, והמחיר לא זול, אבל זה שווה את זה, זה באמת שווה את זה בעיניי. ולמה התקבלת, נטע? לצ'ארלס 1, אני מאמינה שלצ'ארלס 2, אז לא קיבלנו תשובות, אבל היה טוב, וכמה סתם התקבלתי. והכיוון הוא צ'ארלס 1, אולי 2, אבל כנראה אחת. ניצן, מה אצלך? לא שאלתי. אני נבחנתי לצ'ארלס 1, צ'ארלס 2, פלצקי, זאגרב וקאונס, והתקבלתי לכולם. ולאן תלכי? אנחנו אולי טסות חברות מהמכינה לצ'כיה שבוע הבא, כדי ללכת לראות, כי כל יום משנות את דעתנו, אז נראה. עוד משהו אחד שלא הזכרתי קודם, שאני חושבת שהוא גם משמעותי במכינה, בעצם יוצא לך להכיר בערך 100 אנשים שעם חלקם תלמד, זה גם משהו חשוב, אני חושבת, להכיר את החברים, להגיע לארץ חדשה כשאתה כבר, לפחות ברמת הפנים, אנשים מוכרים וגם ממש חברים, כלומר אנחנו לאורך כל המכינה למדנו ביחד, רובנו הגשנו פחות או יותר, לאותן אוניברסיטאות, ולכן זה ממש נחמד שכבר יהיה לנו איזשהו בסיס חברתי במדינה שלה נגיע. יש פה שאלה, נשמע שהרוב הגדול הולכים לצ'ארלס 1, האם יכול להיות מצב שהם ממלאים את כיתת הלימוד ותלמידים מבחינת ינואר אפריל לא יוכלו להירשם לשנה הקרובה? התשובה היא שהשיקולים האלה לא מעניינים אתכם בכלל. לצ'ארלס 1 ובאופן כללי בצ'כיה יש חוק שאומר שמבחן הכניסה וציון המעבר לא משתנים תוך כדי השנה. וזה אומר שאם האוניברסיטה עשתה חישוב מוטעה, נקרא לזה ככה, ונאלצת לקבל יותר סטודנטים, אז הם יפתחו עם יותר סטודנטים. אני יכול להגיד לכם שהייתה לנו שנה, אני לא יודע אם נחזור לזה, אבל הייתה לנו שנה, שיצאו לצ'ארלס 1 60 ישראלים מתוך 200, והאוניברסיטה הייתה צריכה לפתוח עם 200, למרות שהם כיוונו בהתחלה לפתוח רק עם 150. אז התשובה היא שזה לגמרי לא שיקול שלכם, אתם צריכים ללמוד ולהתקבל, וזה לא מעניין אתכם כל היתר. אני רואה שגם יובל הצטרף אלינו, איזה כיף לנו, רגע. שאלות שלכם בינתיים. לחבר'ה שסיימו את ספטמבר, קודם כל שוב ממש תודה שמצאתם זמן לפנות ולענות על שאלות ולדבר עם הסטודנטים. יש באמת הרבה התלבטויות אצל אנשים וזה תמיד טוב לקבל חיזוקים ממי שכבר עבר ועובר את זה. יובל, שלום, ספר. בוקר טוב, בוקר טוב לכל התלמידים.
אתם נכנסים באמת למקום מדהים, למכינה שבאמת עושה את הכי טוב שאפשר בשבילכם כדי שתגיעו, תגשימו את החלום ותהיו סטודנטים לרפואה. אתם רוצים לשאול שאלות וככה זה יותר ינחם מה לספר? תן לנו טיפ כמי שסיים את זה. טיפ? תהיו מוכנים לעבוד מאוד קשה. לפנות המון זמן בשביל לימודים. באמת זה תקופה של 4 חודשים של מכינה שחלקכם לא תפתחו טלוויזיה, תראו הרבה פחות חברים. אתם לפחות 4 פעמים בשבוע במכינה, בלי לספור את הזומים שיהיה לכם. אז באמת להיות מוכנים נפשית להמון עבודה. ולמה נבחנת, למה התקבלת, לאן תלך? אני נבחנתי לזגרב בקרואטיה, קאונס בליטה ופלצקי בצ'כיה, ואני בחרתי ללמוד בפלצקי. יפה. רוני, אפשר לשמוע קצת על הקורס אנגלית, אם מישהו לקח? אני לקחתי גם את הקורס אנגלית, והאמת שאני עבדתי כאילו לפני המכינה בחברת הייטק הזאת, שכאילו דיברתי כל היום באנגלית עם לקוחות מארצות הברית, אבל עדיין האנגלית שלי לא הייתה ברמה של כאילו, בלשלוף מהר, האנגלית שלי ברמה גבוהה, אבל פה מלמדים אתך איך לשלוף, אתה מתרגל את האנגלית שלך כל הזמן, אז זה ההבדל, ואני חושבת שזה ממש תרגול טוב, כי גם בכיתה, אפילו שהשיעורים או עברים, חלק מהם באנגלית, אתה לא עונה למורה באנגלית כל הזמן, או עם חברים אתה לא מדבר באנגלית, אתה מדבר בעברית. אז אני חושבת שזה תרגול הרבה טוב, בעיקר של שפשוף. עוד דבר זה שאנחנו עכשיו עשינו את ה-MMI, והוא קצת השתנה בצ'ארלס אחד. אז עכשיו מי שנרשם לקורס אנגלית, יהיה לו באמת את התורה הכי מעודכנת שהם נתנים עכשיו, אחרי שהם שינו אותם. שזה כאילו יתרון מטורף. אם למי שיש שאלות גם, אני בכיף כאילו יענה גם אחר כך, לא רק על הקורס אנגלית. מיכל, זה היה קשה ה-MMI? מה זה MMI? אני חייבת להגיד שזה... זה היה כאילו מעניין. הם מביאים לך 4 תחנות, כל תחנה בודקת משהו אחר, ואתה לא תמיד יודע לקראת מה אתה הולך, כי הם כל הזמן מחליטים לשנות את זה בעצמם. אז ככה שהקורס מכין אותך לדבר פשוט בצורה שוטפת, שזה לא יהיה משנה מה מתקילים אותך. בכל מקרה, אז שואלים אותך על אמפתיה או מחשבה מחוץ לקופסה, עומדים לך פתאום קטע גדול כזה באנגלית, אתה צריך לקרוא אותו, או שאלת חישוב. אז יש כל תחנה, יש לה את הקטע שלה. וזהו, בסך הכל, אבל אני מרגישה שבאתי למבחנים מוכנות. איך היה לכם החוויה של ה-MMI? עומר, איך היה לך? האמת שה-MMI, אני הרגשתי מאוד בנוח איתו. אני הרגשתי מוכן ממש. דווקא ה-MMI באתי יחסית רגוע, זה עבר די חלק, אבל אני חושב שבלי ההכנה זה קצת ללכת בערפל. מה שאלו אותך ב-MMI? שאלו אותי שאלה על חשיבה מחוץ לקופסה, על ספירת חיפושיות נדירות על אי. שאלו אותי, נתנו לי קטע קריאה על, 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 כאילו, על יניקה מאימא, קטע קריאה ארוך כזה עם אלונים עליו וכל מיני דברים, ושאלו עליו שאלות, נותנים לך 2 דקות לקרוא אותו, ואז מתחילים מיד לשאול שאלות. היה קטע של הבעת עמדה על 2 מטופלים עם קורונה, למי אתה נותן, את מי אתה מאשפז, עם שניהם בכל מיני מצבים ובאים מרקע שונה. זה בעיקר שאלות יחסית מורכבות בזמן מאוד קצר, שאתה צריך להביא את זה לידי ביטוי באנגלית, אבל אני חושב שמי שמתכונן לזה יכול לבוא להיות מוכן ולהיות רגוע, אבל צריך לבוא מוכן. ניצן, איך הייתה לך החוויה של ה-MMI? האמת שלי חשוב להגיד שזה גם אמרת לנו משה בהכנות, ואחר כך גם באמת האמנתי בזה שאחרי שעברתי את זה, שהישראלים באמת יודעים איך לענות על השאלות האלה, כאילו אנחנו מגיעים בוגרים אחרי צבא, חשיבה מחוץ לקופסה, זה קלאסי ראש ישראלי, אני אמרתי שם, דיברתי על דברים של גיבורי על ודברים כאלה, והמראיינת התלהבה ממני ברמות ואמרה שאני מקורית, וזה באמת משהו שבאמת כאילו צריך להתכונן, אמפתיה וכאלה, יש כל מיני טיפים שבאמת ייתנו לכם שבועיים לפני, כאילו כמה שבועות לפני ה-MMI וייתנו לכם כזה
איך לדבר נכון שם, אבל באמת שאין מה לפחד מזה, כאילו זה באמת, אתם מספיק בוגרים ועברתם רעיונות בחיים שלכם ודברים בחיים שלכם שאתם תדעו איך לדבר אם זה נכון, וכאילו הכל בסדר. איך היה לך, נטה? אז אני לא הייתי בקורס אנגלית, אבל יודעת אנגלית מהבית, וחששתי קצת, אמרתי אולי כל החברים יגיעו יותר מוכנים, אולי אני לא אקבל את החומר שצריך, אבל משה ישב איתנו, עשה איתנו זומים כמה פעמים לפני זה, וגם ליאת שמעבירה את הקורס אנגלית, העבירה לכל מי שמתמיין בעצם לצ'ארלס אחד, גם אם הוא לא היה רשום בקורס אנגלית, העבירה איזשהו תרגול, שאלות, כדי שכולם יכירו ויהיו מוכנים כמה שאפשר. אז הרגשתי ממש בטוחה בעצמי כשהגעתי, זה לא היה פשוט, השאלות היו מאתגרות, זה כן דרש חשיבה, אבל באתי בביטחון ויצאתי בתחושה טובה, כלומר שאני כן הצלחתי לענות ולעמוד בדרישות. זה היה חוויה טובה בשבילך, רעיונות אישיות? כן, אני חששתי יותר מה... חומר המקצועי, כי באמת כמויות החומר שלמדנו בחודשים האלה, באמת כמות אדירה של חומר, וזה דרש המון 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 עבודה ושעות, ואף פעם לא מרגיש שאתה 100% והכל, כי יש כל כך הרבה. אז כשעברתי את זה, זה כבר הייתי בטוב, עכשיו נשאר להראות מי אני, וזה אני קצת יותר בטוחה, אז זה היה בסדר. יפה. שאלות שלכם, אם מישהו רוצה לשאול את ה... חבר'ה מספטמבר, שהם כבר הבוגרים, הם כבר התקבלו. יום אחד אתה תלמיד, ויום שני אתה כבר מלמד. זה הכיף שברפואה. תנו לנו טיפ. מי רוצה לתת לנו טיפ? טיפ אחד הלומדים. אני אשמח לתת טיפ מההתחלה. כמו שאומר את זה, כן, אבל לא כולנו ממש עשינו את זה עד הסוף. מההתחלה להכין סיכומים קצרים. כלומר, יש לך את הסיכומים הארוכים מהשיעורים, וכשאתה מסכם לעצמך את המצגת או את הסרטון הסבר, אבל אתה צריך לקראת המבחן שיהיו לך סיכומים קצרים של הכל, כי שוב, יש כל כך הרבה חומר, יש לי ארבעה קלסרים כאלה, אתה חייב איזשהו קלסר קטן של הכל מסוכם וקצרה, אז תשקיעו כזה קצת כל יום או פעם בשבוע, לסכם לעצמכם מההתחלה את הדברים, גם בצורה קצרה, את הדברים הכי הכי חשובים, את נקודות, כרטיסיות, משהו כדי שילווה אתכם לקראת המבחנים, כי אחר כך זה, העומס הוא קצת מרתיח. יש פה שאלה, אם אני בשירות לאומי, האם זה אפשרי לעשות את המכינה תוך כדי? התשובה היא שיש לנו עכשיו שתי סטודנטיות שעשו את זה תוך כדי שירות לאומי, וכדאי לשאול אותם, הם התקבלו עכשיו, המבחנים ממש עכשיו, אבל אין ספק שהם עבדו יותר קשה מאחרים. כל הנושא של שילוב של צבא, שירות לאומי, עבודה, תוך כדי הקורס הוא אפשרי, אבל הוא דורש מכם רמה גבוהה של תכנון זמן. זה בסוף, פה הכל מתחיל והכל מסתיים בתכנון זמן. אני יכולה להגיד שהיו חבר'ה במכינה שהתחילו עם איזושהי משרה מלאה, פולטית, וחלק לא קטן כן עזב את העבודה. זאת אומרת, העומס, השעות שנדרשות כדי באמת לעמוד בציפיות של עצמנו, כדי לעמוד, להצליח במבחנים, זה דורש זמן. אז לא לבנות על כמה שעות. זה שזה ארבע שעות למידה בכיתה, זה לא אומר כלום. יש עוד הרבה הרבה שעות אחר כך, אתה יושב לבד ולומד. אני גם רוצה להוסיף, כי אני הייתי אחד מהתלמידים שבאמת עבד תוך כדי המכינה, וזה דרש המון תכנון של זמן, וזה גם בא על חשבון דברים אחרים. זאת אומרת, אחרי שיעור של ארבע שעות רציתי להישאר בכיתה וללמוד עם חברים ולא יכולתי. או ללמוד בשבת במרוכז, בדרך כלל הייתי עובד ביום הזה, אז זה כן אפשרי, ויש אנשים שזה חשוב להם, כי בסופו של דבר העסק הזה הוא די יקר, אבל זה ממש תלוי כמה אתם מסוגלים ללמוד ביעילות. בסופו של דבר, הכל מתחיל והכל מסתיים בתכנון זמן. צריך לדעת לתכנן את הזמן, בכל דבר שאתם עושים, בכל דבר שאנחנו עושים. אז התלמידים מגיעים בסופו של דבר לתכנון זמן ברזולוציה של שעות ביום, מה אני עושה בכל שעה ביום. וכשעושים את זה, אתם מגיעים ליעילות מקסימלית, ואז אתם פתאום מספיקים הכל, ואפילו יש לכם זמן להכניס יציאה מדי פעם,
ויש זמן להכניס, כמו שניצן לוחשת שם, אימון גופני, אירובי, 3 פעמים בשבוע. אחרי כוס יין. אחרי כוס יין אדום בערב. אשמח לסיים עם משהו אופטימי. בטח. באמת שתדעו שמי שלומד עובר, כאילו זה באמת, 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 אני לא איזה תלמידה של מאיות, ולא לא בא לי בקלות החומר ולא זה, אני באמת ישבתי, הקשבתי ללוז של משה, ישבתי כמה שצריך ללמוד ולהשקיע, ובאמת הגעתי לתוצאה הזאת, כי זה באמת אפשרי, וזה אפשרי לכולם, וכאילו אני לא איזה ילדת פלא, ובאמת תשקיעו ותצליחו, באמת, באמת. התקופת מבחנים הייתה מותחת, ניצן? מאוד, מאוד. רכבת הרים של רגשות. כן, אבל הכי חשוב זה שזה מסתיים טוב. ברור. שאלות שלכם? מישהו שרוצה לשאול משהו את הספטמברים? עוד טיפים שאתם רוצים להוסיף? יש לי טיפ למי שמתכוון ללמוד עם לפטופ או עם אייפד, טאבלט, בסגנון הזה. בגלל שהמכינה שלכם התחילה עוד כמה ימים, אני מציע לכם להיכנס לתוכנות שאתם מתכוונים לכתוב איתם, לצייר איתם. זה מאוד חשוב שיהיה לכם שליטה טובה במחשב עצמו, ושלא יהיה לכם תקלות תוך כדי השיעור. מעולה. מישהו? משהו? מעולה. אז ממש ממש טובה. תודה שהצטרפתם וסיפרתם ונתתם טיפים, ואני מקווה שתמשיכו ככה להנחות את החבר'ה שמתלבטים ומתייעצים והם לקראת, ויש הרבה חששות, מן הסתם חששות שהולכים ומתעצמים לקראת המבחני כניסה. בואו נראה אם יש לנו פה עוד שאלה. האם המכינה כוללת סימולציה שמדמה את המבחני כניסה? בכמויות. יהיה לכם שבועי מרוכזים לקראת המבחנים האמיתיים, שכל יום אתם קמים בבוקר, עושים מבחן, בודקים אותו. מי שרוצה יכול לעשות כמה מבחנים ביום, לא חסר תרגולים. וגם המבחנים שעושים לאורך הקורס, הם בעצם מכילים שאלות ממבחנים או של מדמים, אז לאורך כל הקורס אנחנו מתרגלים את סוג השאלות שיש בסוף המבחנים. יש גם בספר, אבל אני כאילו, הנה טיפ ממני למי שמתחיל, אני באופן אישי לא פתרתי שאלות כאילו מהספר, כאילו ממש התקמצמתי על השאלות האלה, והתחלתי לפתור אותם רק כשאני מוכנה. אז אל תדאגו, יהיה לכם מלא שאלות מהכל, אבל תתחילו לפתור את הדברים האלה כשאתם מוכנים. ובלי קשר אם למישהו כאילו, אחרי שתתחיל המכינה, רוצה כאילו טיפים להמשך, שזה נראה לי פשוט פחות רלוונטי לעכשיו, אז כתבנו נראה לי כולנו בערך את המספרים שלנו, ואתם מוזמנים לדבר איתנו. טיפ אליכם, לקנות אטלס באנטומיה, לא עכשיו, אחרי שנחתם חודש-חודשיים, להתחיל ללמוד קצת על השרירים והעצמות, זה יהיה לכם מאוד טוב לשנה הראשונה. אז תודה רבה ושתהיה שבת שלום, ותודה רבה שהצטרפתם, מתים עליכם, תודה רבה, תנוחו, יגיע לכם. שיהיה שבת שלום לכולם, בהצלחה לכל התלמידים. ותודה לכל מי שהצטרף. להתראות, שבת שלום. שבת שלום.